בחיים שלנו היומיומיים, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, עובד מעביד, שכן לשכנו, לא משנה. זה דברים שיכולים למצוא אותנו בכל פינה. לקבל את הלא. אתם יודעים שכאלה, אין אצלהם מושג שתגיד לו לא. כאילו, בא לבקש בקשה, אתה באת לבקש, כאילו, כן? אז אתה צריך לצפות, או כן או לא, הוא לא חייב לך כלום. אז יש כאלה מתבעסים ומשתגעים. הוא אמר לך לא, אז מה? יש מציאות שבן אדם יכול להגיד לך גם לא, הוא לא יכול. תבין. אי אפשר תמיד לענות בחיוב. יש כאלה, אפילו כל החיים תענה לו בחיוב, פעם אחת אמרת לו לא, נפלו פנה וחרה לו. או, בן אדם הזה, פתאום אתה עושה לך פרצוף חמוד. מה קרה? את ה-700 פעם שאמרת לו כן, הוא לא זוכר. הוא זוכר את הפעם האחת שאמרת לו לא. מה זה הדבר הזה? הוא מרגיש חייבים לו. תקשיב טוב. באת לבקש בקשה, זה לא מכריח אף אחד לתת לך את מה שאתה רוצה. זה לא משנה אם זה אבא שלך. ואני מדגיש, אבא שלך. כן, אבא שלך. אמא שלך. אחיך, אחותך, דוד שלך, חבר שלך, לא משנה מי זה. תהפוך את העולם, לא משנה מי זה, שכן שלך. עשית לו 700,000 טובות, הוא הפעם אמר לך לא. תלמד לקבל את הלא. תדון לקו זכות, מה אתה יודע מה עובר עליו? מה אתה מבין מהחיים שלך? מה עובר על הבן אדם הזה עכשיו? אולי הוא בדיוק לא יכול. אולי... הוא מת לעזור, הוא לא יכול. עלה, בחייך אתה, שכחת הכל, איפה זה, איפה מה שעזרתי לו? אתה לא בסדר. רבותיי, צריכים לדעת, יש מצבים שאדם לא יכול. קבל את הלא. כמו שידעת לקבל את הכן, תדע לקבל את הלא. אמרו לך לא, זה לא. קבל אותו בחביבות ובשמחה, בדיוק כמו שאמרו לך כן. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? רבותיי, אחד הקידושי השם הגדולים שהיו בארץ ובעולם בכלל, בארץ בפרט ובעולם בכלל, מי שזוכר את נחשון וקסמן עליו השלום, בטח פה הצעירים כבר לא זוכרים, אבל אני זוכר מאיפה הוא נכתב, זה בצומת יהוד, זה מקום שהייתי עובר שם יום יום. שם זה אנדרטה שעשו על שמו, אנדרטה, חרטה, כאילו זה מחזיר מישהו. זה משהו לעילוי נשמתו, אנדרטה. אנשים עושים אנדרטה, משקיעים מיליון, מה זה יעשה? יחזיר אותו? זה יעלה אותו בדרגה בשמיים? עושים אנדרטה של... לפעמים אתה רואה איזה ברזל חלודה עומד ככה. מה זה? לא, זה יצירה של תומרקין. תומרקין, פרקין. זה פרקינג זה, מה הוא עושה? מבלבל את המוח. השקיע בדברים אמיתיים שיכולים באמת לתרום. אבל על כל פנים, רבותיי, שנחשון וקסמן, עליו השלום, זה שם יקום דמו, נחטף. רבותיי, כל עם ישראל היו מוחדים. התפללו עליו, שיצליחו להציל אותו, והיה מבצע, והיה הכל. רבותיי, היו עשרות ומאות אלפים בכותל להתפלל על זה. מתפללים ומתפללים, וכל המדינה הייתה מאוחדת בתפילות, ברמות שאין דברים כאלה. אין דברים כאלה. ברדיו החילוני, ומה שאתם רוצים. אז לא היה רדיו חרדי. מדברים על זה. רבותיי, תקשיבו טוב. היה מבצע, הלכו להציל אותו, כמעט הצליחו, אבל בסוף כשהם ראו שהגיעו החיילים, ירו בו והרגו אותו. ימח שמם ויאבד זכרם. שם יקום דמו. רבותיי, אבא של נחשון וקסמן, יהודי מאמין, חדור אמונה, ברמות שאין דברים כאלה. אתם יודעים, רואים את הכתבים החילונים שהם לא באים לשאול, הם לא באים לשאול כדי להבין. אתה קולט אותם שהם שואלים כדי להטריס. נו, איפה כל התפילות? מה אתה אומר? מראים לו את התמונות של הכותל? נו, תראה כמה התפעלו. איפה כל זה? תקשיבו מילים של יהודי מאמין אמיתי. הוא אמר להם ככה, תדעו לכם שאנחנו מתפללים, הגשנו בקשה לקדוש ברוך הוא. הוא חייב או לא חייב? לא חייב. לאבא מותר גם להגיד לא. שתם להם תפוח, להם תפוח אדם רותח בתוך הגרון שלהם. מה הם יגידו לו? האבא אומר לך את זה. תשמעו איזה עוצמה. הוא אומר להם, מה אתם חושבים שאני כועס על הקדוש ברוך הוא? אתם השתגעתם? כשם שחייב אדם לברך על הטובה, כך חייב לברך על הרעה. אתם יודעים מה זה רעה? השם אמר לך לא. אתה עכשיו רואה את זה רע, אבל אתה לא מבין שזה טוב. מה אתה מבין מהחיים שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך? אתה רואה חצי תמונה. אתה לא מבין מה אתה רואה. אתה רואה ואתה לא מבין מה אתה רואה. צריכים לדעת, רבותיי, שכל מן דעביד רחמנא לטב עביד. אז ימלא שחוק פינו לשוננו רינה. אז לעתיד לבוא. היום אתה בוכה, לעתיד לבוא אתה תצחק, תגיד, וואי, זה היה הכל לטובתי. זה היה הכל לטובתי, מה אני מבין?
זה שהגשת בקשה, זה לא מחייב אף אחד לתת לך. אתה מבקש. הכרחת מישהו? מה זה בקשה? אתה לא בא עם אקדח. אני מבקש ממך להביא לי. אתה מבקש? פשוט מעמיד אקדח, אתה חייב לתת לי. לא! אתה מבקש. תתקבל צלותנה ובעותנה. כשתתקבל התפילה שלנו והבקשה שלנו. אני מגיש בקשה. כן, כן? לא, לא. הקדוש ברוך הוא יגיד לך גם לא. לא. אבא יכול להגיד לך, לא יהיה בני. לא. אמא יכול להגיד לך, לא. מה, ברגע אחד תמחק את כל הטוב שעשו לך בגלל שאמרו לך לא? מה קרה? לא. הרב יכול להגיד לך, לא. עכשיו התבעשתי. מה זה, אם התבעשתי? מה זה התבעשתי? לא הבנתי. מה, הוא חייב לך משהו? אם אתה מקבל את המרות שלו, טוב לך, לא טוב לך, אם אתה מאמין באדם הזה, ואתה מעריך אותו, סתום את הפה שלך. יד לפה. שתוק. אני מקבל את זה בנאמנות. אתם יודעים מה אמר לה, תקשיבו טוב למילים של איוב, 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 איוב. איוב הסובל הגדול, הסמל של הצער, הסמל של הסבל בר מינן. אתה יודע מה אשתו אומרת לו כשבאו לו כל הצרות? הרי איוב היה עשיר גדול, מצליח גדול, ילדים, בנים, בנות, חתנים, קלות. רבותיי, הוא קיבל פצצות אחד אחרי השנייה, כל הממון שלו עבד, הילדים שלו מתו, כולם הלכו, לא נשאר לו כלום. הגוף שלו התפרק, הוא נהיה בעל שכין בכל גופו, היה יושב, יושב על הארץ, ועם חרסים, חרס, מגרד את הגוף שלו. המלאך המוות פילח לו את הכבד, פילח לו את המרה, פילח לו, כל הגוף שלו מפנים מפוצץ. חזל אומרים, מדרך הטבע צריך למות. הוא היה מחזיק לו את הנשמה שלא תצא. אשתו אומרת לו, תגיד לי, עד מתי אתה מאמין באלוקים? ברך, אלוהים, ומות. אתה אומרת לו, חס ושלום תקלל, ותמות. אמר לאשתו, מדוע תדברי כי אחת הנבלות? מה, היית טוב לקבל ואת הרע לא? זה נבלות. רבותיי, נבלות פירושו של דבר, לדעת לחלוב, ידעתי. פעם אחת אמרו לי לא, פתאום, מה קרה? סתום את הפה שלך. השם נתן, והשם לקח, איש עם השם מבורך. מה, אתה מבין משהו מהחיים שלך? אתה רוצה להבין את הקדוש ברוך הוא? לא, למה הוא עשה ככה? פעם אמר אחד מהגדולים, אמר, מי ששואל למה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שמע, קשה לי להסביר לך למטה, בוא לפה אני אסביר לך. אתה רוצה למות? ייקחו אותך, יסבירו לך. פרשת חוקת, רבותיי, זה פרשה שמדברת על מה? אדם כי ימות באוהל. אתה רוצה להבין הכל? ימות באוהל. תמות, אני אסביר לך הכל. מה אתה רוצה? צריכים לדעת. רבותיי, לקבל את הלא, בפרשת חוקת זה לקבל את הלא. זאת חוקת התורה. חוקה חקקתי, גזרה, רזרתי ולך רשות לרחך, סתום את הפה שלך. רבותיי, תדעו לכם, לקבל חוק שאין בו טעם, פה סוד האמונה. פה סוד האמונה. אתה תלמד גם שאני אומר לך לא. ואתה תלמד, לא רוצה להסביר לך את הטעם. מה הסיבה? לא רוצה להסביר לך את הטעם. אני יכול להיות פרה מתארת מים, לא רוצה להסביר לך את הטעם. אתה תעשה מה שאני אמרתי. יש קטע בחינוך שילדים רוצים, היום בדור שלנו בפרט, למה? בוא רגע, למה? מה אתה רוצה? זה המצאה של הדור הזה. פעם שאבא שלי קרא לי, הייתי אומר למה? זה אחרי שנייה תאב מהחלון. באותו שנייה אתה מתייצא כמו חייל, מה זה למה? היום קודם כל שהוא עונה לך, אפרים, עכשיו הוא כאילו חרש, אפרים, משה, דוד, אין אף אחד בבית, כולם פתאום חרשים. אתה חושב שאתה בעדר של פרות, אתה לא שומע אותי? שומע, מה אתה רוצה? קראתי לך, מה אתה רוצה? תגיע, אני משבוך את הראש עכשיו. מה אתה רוצה? מה זה הדבר הזה? חוצפה שאין דוגמתה. לא היו דברים כאלה. שאלו את המבוגרים, היה פעם דבר כזה שמישהו אבא שלו קרא לו, אמר לו, מה אתה רוצה? שאלו אותו. הוא יותר לא רצה כלום. אני אומר לכם, יותר הוא לא רצה שום דבר. מה זה השטויות האלה? אבל קורא לך, אתה מגיע. למה קראת לי? אתה בטוח שאתה צריך אותי? אולי תסתדר לבד? מה, אולי תגיד לי, תגיד לי משה, תגיד לי יוסי, תגיד... מה זה הדבר הזה? זה חוצפה שאין דוגמתה. רבותיי, שאני קורא לך, אתה מגיע. שכשהוא אומר לך לעשות, אתה פשוט עושה. נעשה ונשמע. אני לא שואל שאלות. רבותיי, תדעו לכם, זה מלמד את האדם חינוך לקבל את הלא. ותדעו לכם, יש נשים שלא יודעות לקבל לא מהבעל, הבעל שלהם, וזה חורבן הבית. חורבן הבית. למה יש בלגן בבית? הוא אומר לא, היא לא מוכנה לקבל.
מה אתה אומר לי לא? מה, הכל אני אגיד, כן, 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 הכל, אנחנו קוראים שאתה חבי יהודים, מה, מה, כן, מה, מה. יש דברים שיש לי גם עמדה עצמית, לא. אותו דבר יש גם גברים. לא, מה, למה אמרת לי לא? שיושבים, דנים, מבינים, מגיעים להבנות, לא! יש גם לא בעולם! בשביל מה נברא המילה לא? בשביל לא להשתמש בה? איך מישהו פעם אמר? אם לא גנבת, כפרת. תגנוב לא אחת, אתה כופר בכל התורה. תוציא את הלא תרצח, תרצח. רק לא תוציא. הלא הוא חיים. יש כאלה גם אומרים, אתה צריך לדעת לפרסים את הניקוד. יש כאלה עושים ככה, לא! תרצח! לא! תגנוב! ככה עובד העולם? הלו? יש סדר בבריאה. יש היררכיה. יש מלך, יש מנהיג, ויש מונהג. יש מלך ויש עם. יש מושל ויש נמשל. הוא אמר, ויהי הוא ציווה ויעמוד. אני אומר, אתה עושה. לא בגלל שאתה מבין מה אני אומר, אתה תעשה, אתה תעשה כי אני אמרתי. וזה הפירוש, אומר האור החיים הקדוש, של זאת חוקת התורה. למה לא זאת חוקת הפרה? כל התורה כולה, תלית במילה חוקת התורה, לקחת פרה אדומה, זה חוקת התורה? לא מצאנו בשום מצווה. לא. כי כל מצווה אולי תגיד לי, תשמע, בגלל שאני מבין אותה, אני עושה אותה. אני מבין, אז אני עושה. לא, אתה לא תעשה כי אתה מבין, אתה תעשה פשוט בגלל שהשם אומר. ברגע שאני עושה בגלל שאני מבין, אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא, אני עובד את עצמי. זה מאוד יפה, זה מאוד אומני, זה מאוד חומייני, זה מאוד... בלבולי מוח. אז אתה עושה את זה בגלל שאתה... אתם רואים לאן האנשים האלה מגיעים עם כל ההבנות שלהם? חורבן העולה. הם מבינים הכל. אבל הם לא מבינים כלום. מקורות יודעי דבר שאינם יודעים שום דבר. מכירים את זה? בלבלים את המוח. לא יודעים כלום. לא ידעו ולא יבינו בחשכה יתהלכו. סוד החיים, רבותיי, לדעת לקבל את הלא. אבא אמר לך, לא תסתום את הפה. כן, אבא. אני אוהב אותך גם שאמרת לי לא. זאת חוקת התורה. בטח אני מקיים, סוגר את העיניים ועושה. איך זה יכול להיות? מתאר את מי אם תמה תיאורים, אתה תעשה. חוק לא מובן, ואתה תעשה. כאן אתה תלמד לקבל את הלא. זה חינוך. ללמוד, רבותיי, לא לעשות. ללמוד לא, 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 זה כוח. לבלום, זה כוח. לעשות, לבלום, זה הכוח הכי גדול של האדם. איזה הוא גיבור הכובש שתצרו? מה הגבורה הכי גדולה? לתת בוקס למישהו? הגבורה הכי גדולה, שאתה יכול לתת לו בוקס, אתה לא נותן לו בוקס. בוא נראה אותך עכשיו. וואלה, זה בא לי להוריד לו אחד, אבל השם לא מרשיע, אני לא מוריד לו אחד. ויש לי את כל האפשרות. וואלה, אגרוף שלי, אגרוף שני זה כבר התעללות בגביע. אתה רואה את הגודל, אתה רואה את המרחקים, אתה רואה אחד כזה שלו, זהו. זה... איך אמר מישהו פעם לחבר שלו, תשמע, עוד מעט אני אעשה לך על הארץ תישן, וחיה צער תחיה. אני אשכים אותך, אבל... מה? שנייה אחת אני מפרק אותך. אם לא היראת שמיים והפחד שלי מהבורא, אוי לך, אוי לך מה שאני אעשה לך. אבל זאת עשו וחיו, אומר יוסף, את האלוהים אני ארא. אני יכול לעשות. אבל אני לא עושה, כי יש לי יראת שמיים. היראת שמיים, רבותיי, בולמת אותי. זה הכוח הכי גדול בעולם. אני מסוגל, ואני לא עושה. אני יכול להתנקר, אני לא מתנקר. לפני... שלושה שבועות הגיע אליי מישהו לישיבה, לא מכיר אותו, לא יודע מי הוא, עוד מספר לי גם שהוא משתמש באיזשהו סקן, נרקומן, הוא משתמש בזה, הוא מראה לי איך שהוא מזיע והולך להתעלב, הוא חייב כסף. ביקש ממני הלוואה. הרב, תציל אותי, אני מתחנן אליך, אני אחזיר לך את הכסף. אתם יודעים מה זה נרקומן שאומר לך, אני אחזיר לך את הכסף? אמר לי, תשמע, אני מרחם עליך כך. יום שישי אני פה, יום שישי אני פה. קח את תעודת הזהות שלי ערבו. לקחתי. אילן, הילד איננו. אתמול הוא הגיע, סליחה הרב, אני ממש מצטער שלא הגעתי, הייתי בגמילה. אתה הצלת אותי. היום הוא בא, הביא לי במקום סכום X, הוסיף כסף. הוא אומר לי, אני אבטח לך שאני אתגמל אותך, אני אתגמל אותך. אמרתי לו, נשמע, קח את הכסף שלך, זה ריבית, לך מפה. מה ריבית? מה, אי אפשר לתת? תרומה, תרומה. אמרתי לו, תרומה אחר כך, לא עכשיו. הלכה אסור באותו רגע לקחת את התרומה הזאת, גם תרומה אסור, זה ריבית. אמרתי לו, אתה רוצה, תבוא מחר, תביא תרומה, בלי קשר להלוואה, לך מפה. לא, מה הולך פה? משוגעים אלה. אנשים לא נורמליים. אנחנו לא נורמליים, נכון. הנורמלי היום זה המשוגע. אנחנו לא נורמליים. אנחנו מעל הנורמה.
הנורמלי, נתתי 5,000, כך 6,000. נתתי 5,200. 5,000 ועוד 10 אגורות לא לוקח. כי דין פרוטה, כי דין 100. 10 אגורות הוספת, זה ריבית. דעו לכם רבותיי, אדם שלח אותך, אדם נתן לך הלוואה, 1.70 שקל. החזרת לו 2 שקל, עברת על ריבית. 30 אגורות, זה ריבית, מה זה משנה? 30 אגורות או 3,000 שקל, יש הבדל? תהיה פנאט! אז איפה נגמור? איפה נעצור? תגידו לי אתם. לא! אתה לא מביא עכשיו. הוא מתחנן אליי, הוא אומר, תקשיב, זה לא עכשיו, לך. וואלה, בעזרת השם כל חודש יבלך עם את המעשות שלי. הוא כל כך התלהב. יהיה בסדר, עכשיו לך. עכשיו עזור. זה לא קשור לעניין. זה תעשה אחר כך. צריכים להבין רבותיי ש... לא. לדעת ללמד את עצמי את הלא. ילד שלומד לקבל לא, זה ילד שחזק בנפשו. ילד שהכל הרבה בשלו אומר לו כן, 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 ילד ללא גבולות, זה ילד מסכן. הוא, לא, הוא יתרסק בחיים שלו. הוא לא יקבל בחיים שלו כלום. הוא יאבד. פעם אחת מישהו יגיד לו לא, הוא ישתגע. פעם אחת הוא יקבל לא מהחיים. החיים יגידו לו לא. הוא מנסה לעשות משהו ולא הולך לו. הוא פשוט מתחרפן, הוא שם חבל. רבותיי, אנשים האלה מתאבדים. אנשים האלה הם לאיכות שדרה, הם לא יודעים לעמוד מול שום ניסיון בחיים שלהם. יוסף הצדיק קיבל ברקסים מהקדוש ברוך הוא בלי סוף. אתם יודעים מה הוא נהיה? הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל... הוא לא רק שלט על עצמו, הוא שלט על כל מצרים 80 שנה. שיא עולמי. איפה יש דבר כזה? כי הוא כל הזמן קיבל את הלא והבנה. לא. השם אומר לו, לא. הולך לאחים שלו, יורד לבור, עושה את מצוות אביו, הוא בורח מעבירה, הוא נכנס לבור. לא! הכל לא. הכל בסדר, ריבונו של עולם. אתה יודע מה אתה עושה. אני גם את הלא יודע לקבל. לדעת לקבל לא זו מתנה, תדעו לכם. לדעת לקבל את הלא. לא לכעוס על אף אחד. ולדעת גם אם הוא אמר לו, לא קרה שום דבר. לא קרה כלום. לא שרש שום אסון. ומי שלא יודעת לקבל לא, גם כן חסר לו באמונה. כאילו אם לא הוא, אז אין אף אחד בעולם. אתה מאמין באיש הזה שהוא יכול לעזור לך, או בקדוש ברוך הוא? אני רוצה להבין. הרבה שלוחים למקום. הוא לא הצינור שאמור... שאל אתכם שאלה. בן אדם בא לחתונה, אמרו לו, תשמע, יש שם הצינור, אתה רואה אותו, צובב, יוצא בירה. זה בירה מהחבית. אייניקן, מכבי, מכבי חיפה, כל מיני מכבי יש שם, אני יודע, בירה גולדשטאר, נתנו לה גבר גולדשטאר. זה הולך לברז, פותח לא יוצא לו כלום. מה שמך, דופק. אח שלי, מה אתה עושה? זה ברז שמך באש, מה אתה דופק עליו? מפה לא יוצא לך בירה. פה אתה חבל לקבל זרנוק לתוך הפנים שלך. זה לא הברז המיועד. הנה הוא שם. הוא יכול לכעוס על הברז? רבותיי, אם אדם לא קיבל משהו ממישהו, הוא לא הברז שלך. הוא לא אמור, אתה לא אמור לקבל את זה דרכו, זה יגיע למקום אחר. ממקום אחר ישלח שלומיו, עושה שלום מרומיו, כי לא חלו רחמיו. מה? הוא? לא, הוא לא הכתובת. אם הוא לא ייתן, מישהו אחר ייתן. אם הוא לא ייתן, הוא לא הכתובת. זה לא הוא, אין לו זכות לתת לך. אם מישהו ייקח אותך, בהפך גם, מישהו עשה לך משהו, זה לא הוא. אם לא הוא היה עושה לך זה, מישהו אחר היה עושה את זה. זה משנה לך מי עשה את זה? זה לא משנה. אתה צריך לחטוף את הבומבה הזאת. את הבומבה הזאת היית צריך לחטוף. השאלה רק מי יהיה אותו אחד שלקח את הפרויקט הזה בשמיים. הוא מגלגלים חובה על ידי חיה וזכות על ידי זכאי. שאלה מי? על מי אתה כועס? רבותיי, אם חיים באמונה, הכל זז הצידה. כל השטויות זזים, והמוח שלך כל הזמן רגוע. אתה לא עצמני על אף אחד. אתה יודע שהכל מאיתו נתברך. אתה לא בתמונה, ואתה לא בתמונה, ואתה לא בתמונה, יש אחד רק. שהוא מנהל את התמונה. שהוא מנהל את העולם. שהוא מסדר את כל העולם כולו. וזה כל אחד מאיתנו, רבותיי, אם יטמיע את זה לעצמו באיברים, ולבניו, ולבנותיו, והאישה תטמיע את זה לעצמה, בא לעצמו. בני הזוג יחיו ככה, רבותיי, זה בית שהולך להיות מוצלח בכל כיוון. כי אין כעסים. אז הוא אמר לו, אז מה? אני רוצה לצאת לבית מלון. לא אשתי. מה לא? מה לא? מה לא? אין כסף. לא מעניין אותי, תיקח הלוואה. לא. אני רוצה ששרשרת זהב, ראיתי משהו יפה. כמה זה עולה? 9,999,000 דולר. כל דבר, יש לו היגיון. צריך לדעת לקבל גם לו. זה לא בעלך שונא אותך, הוא פשוט אין לו. יש לו. תגידי לי, את יודעת מה זה אין לו? אין לו, זה לא אומר אם אין לו. יש לו, אבל זה לא בשביל זה יש לו. יש לו לדברים אחרים. זה צריך ללכת לפה ולשם. מה אני ראיתי שיש לו? זה לא עובד ככה.
יש לו, אבל זה מיועד לדברים אחרים, דברים הרבה יותר רציניים. צריך לדעת להבין. הפוך. זה צריך לבוא הפוך. כשהבעל ירצה לתת לך, תגידי לו, לא, מה פתאום, בעלי, תשמור את זה, דברים שאתה צריך. זה נקרא אהבה. זה נקרא אהבה. לא, עזוב, תדאג לעצמך. לך תקנה לך בגדים, הרבה זמן לא קניתי לך בגדים. אתם יודעים כמה הבעל יעריך את האישה הזאת? יש בעלים הולכים כמראהו בחול, כמראהו בשבת. אותו בגדים, אותו חולצה, 40 שנה, כמו אלה שבאו, יצאו ממצרים, נשארים אותו בגדים, 40 שנה, גם הוא. הוא יוצא מצרים. ואשתו, סינדרלה. יש לה נעליים שמתאימות לשמלה, וגרביים שמתאימות לנעליים, וסרט שמתאים לשמלה, ושמתאים לקוקו, ומתאים לאף שלה. והיא, כל הבגדים של העולם, והוא מסכן כל החיים שלו הולך, והיא לא אכפת לה. הוא בעיניי תמיד יפה, יפה. יפה, ולא איך הוא מרגיש מסכן, בא לו למות. קונה לה דברים, היא לא, אף פעם לא תגיד לו, תקנה לעצמך משהו, לא מעניין אותה. איך בעלך יסתכל עלייך, תספר לי את זה. הוא בתוך תוכו נותן, אבל הוא נשרף בפנים, הוא אומר, תראה אותה, לא מעניין אותה ממני. בחיים היא לא תגיד לי, בוא נה, מה איתך, תקנה לעצמך משהו. שכאלה הולכים, הוא רואה אותם הולכים, הנעליים שלהם מסכנות, רעבות, כל הזמן פותחות את הפה. יש לו פה בנעל, מסכן. נעליים שלו. חז"ל אומרים, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו ואל ימנע מנעלים לרגליו. נעליים זה לא בדיחה. שכאלה חושבים, אותו הולך עם אותו נעליים 5 שנים. רואה את הנעל, ככה, על הצד. אומר לך, תשמע, היא עוד לא נקרעה. בוא נה, הלך לך אגב, יא אהבל. אני מחליף נעליים כל 30 שנה, עם נראות חדשות אני מעיף אותן. אני מתחיל כבר להרגיש כאבים ברגליים, כאבים בגב, זרוק את הנעליים. מה זה הדבר הזה? מה, אתה מחכה שהנעל שלך... לא, תראה איזה הכי נראית, חדש. מה זה נראה חדש? בפנים כבר כל הבולבים שלה הלכו, כל המנוע שם, הכל נשרף. מה אתה הולך? מה אתה הולך? נעליים זה לא משהו ש... אתם יודעים, בנעליים הם אומרים בעצמם שיש לזה כמות של קילומטרים שאתה עושה איתם, ועמידה זה גם דברים שמשנים את כל הנעל. אחר כך הוא מתבגר, הוא לא קל לנעליים, הוא מבלבז את כל הכסף על כדורים לגב. בשביל מה עשית את זה? למה אתה לא דואג לעצמך בנעליים שתהיה בריא, ולא תצטרך אחר כך לשלם את זה על כדורים ועל רופאים? בשביל מה? זה אישה לא מסתכלת על בעלה? למה הנעליים שלך ככה? תקנה נעליים. ומה עם השמלה שלה? אני מוותרת על השמלה. אתם יודעים כמה בא לקבל ערך לאשתו? אל תקנה נעליים! קודם השמלה שלי. מצידי תלך יחף כמו במדבר. זה נראה לכם באמת אמיתי? זה נראה לכם בית שיש בו קשר בין בני הזוג, חיבור, משהו שאפשר בכלל להתחיל חיים? ראה חיים עם האישה אשר אהבת. איזה חיים אלה? זה לא חיים! רבותיי, תדעו לכם, צריכים לדעת לקבל את הלא, ולא זה אחד הדברים הטובים שיש בחיים שלנו. כי הרבה פעמים שאמרו לנו לא, זה רק לטובתנו. יש אנשים הולכים לקנות אוטו, מכירים את הצעירים האלה שמתלהבים? איזה אוטו ראיתי? עבר לך על הזמן. פצצות לגבות. וואלה, הלך, הוא לא מבין כלום מהחיים שלו. זה באמת פצצות לגבות. אם הוא יקנה את האוטו הזה, צריך לקחת את המכנסיים שלו רק לתקן אותו. והוא בטוח שזו העסקה הכי טובה בחייו. והוא נלחם על זה, ומשתגע על זה, ומנסה להשיג כסף, ומנסה להוריד את האוטו, והוא לא מסכים, והוא משחק לו את האוטו גם. ובסוף הוא לא קונה את האוטו, איך הוא מצטער, הוא יושב בדיכאון, יושב 7 על האוטו. אתה לא יודע שזה טובתך, טיפש. זה היה העסקה הכי גרועה שהייתה בחיים שלך, והשם מנע אותך ממנה. כמו שאמרתי לך, יש כאלה גם אישה אומרת לו לא, הוא רוצה להתחתן איתה, אומרת לו לא. נשרף לו הנשמה, הוא בטוח, בוא הנה, אם זאת לא, זהו. גמרנו, נגמרו אנשים בגלובוס, והוא נשאר לבד, זה רק הוא וחווה, חווה לא רוצה. הוא נשאר לבד, כנראה שהוא התחתן עם אורנגוטן, בעזרת השם. הלו, נגמרו בכל הגלובוס, אתם כמה נשים יושבות מחכות רק שיבוא מישהו יגאל אותם כבר? אתם יודעים כמה? חכה אח שלי, תמתין בסבלנות, יגיע תורך ותקבל את משהו שבאמת מגיע לך. מי אמר לך שזה מה שציפית זה באמת טוב לך? לך בעיניים זה נראה טוב. לא כל מה שנראה טוב בעיניים שלך זה באמת טוב לך. וזה צריך לדעת לאורך כל הדרך, זה בדירות, זה בכל דבר. השם אמר לך לא! דע לך זה טובתך. כל עקבה לטובה, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, הכל טוב. חוק. רבותיי, חוק זה דבר בלי טעם. אמרו לך לא, תדע לקבל אותו. וזה מציל את האדם, רבותיי, מעוגמת נפש, מצרות, מעסקאות לא טובות, מכל מיני דברים. כל הפזיזות הזאת של... לא? לא, קדימה, הלאה. נקס, סבבה טוב, עכשיו אני מעביר דף, די, מה שהיה, זורק אותו אחורה, מתחיל, אשר אנוכי מצווך היום, יום חדש. מה היה אתמול, לא מעניין כלום. ממשיכים הלאה. וזה גם בעבודת השם. זה גם בעבודת השם. אנשים תקועים מאחורה,
די, תנער, מה שהיה אתמול עבר. יום חדש, התחלה חדשה, כל יום אני מתחיל את היום מחדש. היום נולדתי. היום הזה אני נולדתי. היום הזה נהיית לעם לשם אלוקיך. שיר אנוכי מצווך היום. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. אין חוץ מזה כלום. קדימה, סע. סע, רק תתחיל דף חדש, תתחיל לבנות. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עד שאנחנו עומדים על הרגליים. רבותיי, זה סוד ההצלחה של החיים, תדעו לכם. סוד ההצלחה הכי גדול בחיים. לדעת לקבל תלו גם מבני אדם, וגם מהקדוש ברוך הוא. הכל זה טוב. איי, אני לא מבין. אז מה אם אתה לא מבין? שואל אותך שאלה, אחד לא מבין, אחד בא לרופא. שלום אדוני, שלום. קוראים לי הגרון. לא יכול לבלוע. אני בולע ככה. ושורף בפנים כמו להבות, יש לי בפנים לביו. פותח את פה, מביא לך מקל של טוריה, תגיד, ככה חסים לך את המקל, עוד מדרק חסר שישחט אותך. גרון אדום תה. בסדר? שקידים. הוא שלא מצאת גם תמרים בפנים. היה מושלם. מה עכשיו? נותנת רצפט. מביא לך רצפט? אנטיביוטיק. סלח לי נשמה, סלח לי, סלח לי, סלח לי, שנייה אחת, אני לא מבין. קודם תסביר לי איך זה עובד, רק אחרי, אם אני לא מבין איך זה עובד, אני לא לוקח. איך אנטיביוטיקה עובדת? מסתובבת בחוץ. תגידי, מה אתה מבלבל את המוח? אני לומד שנים, עוד להיות רופא. למדתי. אני אסביר לך עכשיו מה אנטיביוטיקה. קח את הכדור, עוף מפה. אתה סומך עליי שאני רופא, אז תשמע מה אני אומר. לא רוצה, עוף מפה. אדוני, אתה עושה ניתוח. תגיד לי, איפה אתה פותח בדיוק? איך אתה נכנס? באיזה צומת אתה פונה? אתה מפעיל וינקר לפני זה? צא, צא החוצה, צא החוצה. צא, צא, לך מותק, לך. לך שינתחו אותך שם, אתה יודע איפה? אצל הקצבייה, תגיד לו שיפתח אותך שם. פה אתה בוא. אתה לא נותן בי אמון? לך הביתה. אתה יודע איך כדור עובד? אבל אתה לוקח, אתה לא יודע. מה אתה לוקח אקמול? תגיד לי, אתה יודע מה יש בפנים? אולי תמות מזה. אולי שם לך בפנים רע על עכברי. מה אתה יודע מה יש בפנים? הקרה עליך, זה רופא? או, אתה סומך. אז גם שאתה לא מבין, אתה עושה. אתם יודעים כמה כסוגי כדורים יש? בלי סוף. מה אתה לוקח? מה זה? מה קרה לך? זה רופא? זה משרד הבריאות. אך שלי, משרד הבריאות דואג שתהיה חולה, אתגלה לאף אחד. משרד הבריאות מאשר מלא מאכלים שאני לא יודע איך אפשר לאשר אותם, לאכול אותם בכלל. הכל רעל. בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, בדיל ויעבור, הכל שזה. למה? מי זה משרד הבריאות? מה באמת אכפת לו? זה לא עובד, זה לא זה. צריכים לדעת, רבותיי, נאמן עלה לדיין. אני ריבונו של עולם, אתה אמרת, אני עושה. אני לא שואל שאלות. אני יודע, אמונה, אנשים לא מבינים מה זה אמונה. אמונה זה אתה נאמן עליי, אני סומך עליך ב-100%. אם אתה עושה, מה זה אם אתה עושה? יש משהו שהשם לא עושה? יש כאלה אומרים לפעמים. עוד הרב, נראה לי שזה משמיים. ואם זה לא מהשמיים, אז איפה זה? מהארץ? מה זה נראה לי משמיים? יש משהו שהוא לא מהשמיים, כאילו מאיפה זה בא? הכל בא מאיתו יתברך, הכל בגזרת עליון. זה הקדוש ברוך הוא עושה. אז גם שמשהו לא מוצא חן בעיניך, בדרך דעה לך, זה הכל לטובה. גם אתה לא תקבל. כביכול, במיל מחרות, השם אמר לך לא. הלכת, עשית, רצת, התרוצצת, הפכת העולם בשביל לעשות משהו, בסוף הכל יתהפך. גם זו לטובה. מה עשה רבי עקיבא? שהיה בא בדרך, ונסע לקח איתו תרנגול, והיה רוכב על החמור ונר. הגיע באמצע היער, למה לקח חמור, רכב עליו. למה לקח תרנגול שיעיר אותו בבוקר לתפילה? אז לא היה שעון מעורר. ימלא אותו עם קפיץ, או שיעשה בטריה היום. איזה קרן תרנגול? מישהו פעם סיפר לי. אומר לי, הרב, אתה שומע? אמרתי לו, מה? אומר, זה בן אדם אחד, היה לו שכן שלו תרנגול. כל בוקר, היה מפריע לו לישון. היה בחמש מעיר אותו, ההוא קם, וזה יושב. קוקוריקו! קוקוריקו! עכשיו יש כאלה. גם אם ינבח אליו 800 אמסטפים ינבחו, ממשיך לנחוך. הוא לא שומע. אבל יש אחד מסכן, הוא שומע יונה, הוא שומע קוקו, הוא מתעורר. היה שומע את התרנגול, היה דופק לו את כל השינה.
אומר לו, תשמע, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, תעיף את התרנגול שלך, אני אומר, תעיף את התרנגול שלך, הוא שיגע אותי, תעיף את התרנגול שלך. הם אחד, ההוא בא רואה את התרנגול שלא מת. אומר, מה עשית על התרנגול? אומר, לא, כלום, תפס את הראש שלו, סיבבתי אותו, פשוט כיוונתי אותו לשעה 10. הוא היה מקוון ל-5 בבוקר, כיוונתי אותו ל-10. מה קרה אחר כך, אני לא יודע. פסיק רשה, לא יודע מה קרה. אז הוא לקח את התרנגול שיהיה אותו בבוקר, ונר, כדי שיוכל ללמוד תורה. ואותה רבי עקיבא יושב בלילה, בא ללמוד תורה, בא הרוח קיפתה לו את הנר. אמר רבי עקיבא, גם זו לטובה. בא עטול דרף לו את התרנגול, אמר גם זו לטובה. בא אריה דרף לו את החמור, גם זו. אין לו איך לחזור הביתה, אין לו חמור. אין לו נר ללמוד תורה, ואין לו איך לקום בבוקר לתפילה. בואי נה. יש כאלה חושבים, מה קרה לך? אני עצבני, זה עבודת השם, איך אני אקום לתפילה? ולהיות עצבני זה עבודת השם גם? או שזה עבודת היצר? תגיד לי אתה. מי שלח את החמור לקחת את אריה, לקחת את החמור? לא יודע, הוא בא לבד עם מח שמו. לא, הוא לא בא לבד. כשמחור אמר לאריה, סיבו, לקח את החמור. מי אמר לחתול לאכול לך את התרנגול? לא יודע, מח שמו, נראה לי זה מהחיזבאללה הגיע. קדוש ברוך הוא כיוון את התרנגול, חתול לאכול את התרנגול. ומי כיוון את הרוח? לא יודע, נראה לי זה ממעץ. הלו, השם הביא רוח, חבוד חתנה. אמר רבי עקיבא, גם זו לטובה. מה התברר בבוקר? באותו כפר סמוך הגיעו שודדים, בזזו את כל העיר, הרגו אנשים. אמר רבי עקיבא, תראה, השתבח שמו לעד. מה היה לי נר השודדים, היו רואים אותי, היו באים גם, תופסים גם אותי. אם היה תרנגול היה צועק, היו באים תופסים אותי. אם היה חמור היה נוער, היו תופסים אותי. כשהם יכולו לקח את כולם, כדי שאף אחד לא יראה אותי. לטובתי נשמרה רגד פרתי. מה אתה מבין? חוקת התורה. בעיניים שלך זה נראה חוק, אבל תדע לך, גם לחוק יש מאחורי זה הסבר של מי שאמר והיה העולם. הוא לא אמור לתת לך הסברים, הבן אדם. אם רופא לא אמור לתת לך הסברים, אתם מכירים את הרופאים האלה שאתה נכנס? כן, שלום, שב, בוא, בא, בוא, הכל מתחתי כזה. אתה שואל שאלות? אל תשאל שאלות עכשיו. כן, תוריד גרביים, תוריד נעליים. אתה מרגיש כאילו בא להביא גוליוטינה, להוריד לך את הרגל. הוא עומד פה בסמכות. וזה מה זה, בן אדם, ואתה מקבל את הדברים שלו כמו איזה עגל. בורא עולם, מה שלי, לא, לא רופא. הוא לא עומד בפקולטה. לא רופא, הוא, על ה, על ה, הוא דורך על הרצפה הזאת אולי 30, 40, 50 שנה, ועוד מעט הרצפה תדרוך עליו ויציקה גם. לא זה. בורא עולם, תקשיב מה אני מדבר איתך, זה שמראה את כל הגלגל, הכל, הכל, הכל לפניו, כולה כמקלה. הכל הגדולים האלה, כל העוצמה הזאת לפניו כמו גרגיר של אבק. ראיתם גרגיר אבק הפרוח? זה ככה, זה היחס. כולל כל המערכות של השמיים, כולל כל העולמות הרוחניים, כולל כל המלאכים והערלים, הקולה כמקלה אומר לברד נצח. גרגיר אבק, ראיתם אף בשמש, אתם רואים אותו כזה קטן? זה היחס. ואתה עליו לא סומך? ואתה לא מאמין? ואתה אומר איך הוא אמר לי לא? אבא של גלעד שליט עליו ושלום השם יקום דמו אמר לאבא מותר להגיד לא. של נחשון וקסמן, השם יקום דמו אמר לאבא מותר להגיד לא. כן, אבא יכול להגיד לא. אבא יכול להגיד לא. אין מי אומר לו מה תעשה, ואין מי אומר לו מה תפעל, כי הכל מעשה ידיו. אין אמונה, ואין עוול, צדיק, וישר הוא. ואם אתה רואה תוצאה, בטוח שתוצאה טובה. היי, לא הבנת אותה? פה משהו לא בתקין. הראש שלך לא יכול לקלוט. בסדר. לא קרה כלום. גם אם אישה לפעמים לא מבינה את הבעל שלה, תמשיכי לאהוב אותו. לא פה נגמר את האהבה שלנו. לא. הבעל שלי הוא הכתר שלי. אין לך אישה כשרה בנשים כאישה שעושה רצון בעלה. אתם יודעים מה זה רצון בעלה? מבינה, לא מבינה, מסתדר, לא מסתדר. בעלי אמר, אני עושה. היום? מה, את פריירית שלו? מה, את פריירית שלו? מה, הוא אומר לך מה לעשות? מה, הוא שייך? מה, את פאטמה? מה זה הקשקושים האלה? זה הבעל שלה. רבותיי, נשים נכנסות לתוך בתים של אחרים ואומרות לו ומכוונות אותה מה לעשות ואיך לעשות ומה לא לעשות. מי את בכלל יפוסטמה שמכנסת את הראש לך בתוך הבית הזה, תגידי לי. גועל נפש שכמוך. בושה וכלימה. גברים לפעמים נותנים עצות לאחרים. למה? למה אתם עושים את זה? למה עושים את זה? רבותיי, נגיד לכם יותר מזה? לפעמים גם אומרים. זרוק אותה, תעיף אותה, תעיפי אותו, מעצחה אותו. תגיד לי, אתם חושבים שבגלל שאתם הורים שלה מותר לכם? אתם תתנו דין בשמיים על זה. מי אתה שתיכנס בתוך החיים? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק מאשתו יעזוב. אתה יודע מה זה יעזוב? כל שכן אישה. אישה אחרי החתונה שלה הרבה לא יודעות,
אמא שלי אמרה, אמא שלך, וואו, שם ישמור אותה, הרבנית גדולה תדור תליטה. אמא שלך אמרה, וואו, תגידי, בעלך התחתן עם אמא שלך או איתך? אישה שהתחתנה צריכה לדעת שכשהיא מתחתנת היא פטורה מכיבוד הורים. היא חייבת בכבוד בעלה. זה הלכה בשולחן ערוך. ונשים אומרות, מה, כיבוד הורים? כיבוד הורים? התחתנת? את שייכת לבעלך, הבנת? מה הוא אומר? זה מה את עושה. לא בחוצפה כלפי ההורים כמובן, אבל בהבנה. הורים צריכים להבין. הורים אוהבים אתכם, אבל עד כאן. עד כאן. אל תיכנסו לנו חיי המשפחה. ולצערנו, אחד הדפקטים והקלקולים, זה מי יוצר אותם הילדים עצמם. אמא, את יודעת מה הוא עשה לי? את לא מאמינה. את לא מאמינה מה הוא עשה לי, אמא. מה הוא עשה לך, אמא, שמו? מה הוא עשה לך? מה הוא עשה לך? אני אקרא אותו, אני לא יודעת, אם אני אספר לאבא, אבא ישבור אותו. איפה אתם חיים? איפה הלכתם? איפה זה? מה זה השטויות האלה? אבא ישבור אותו, איפה אנחנו חיים? תגידו לי, ארלם, מה זה? מה זה השטויות האלה? הם בני זוג שישברו את הראש ביניהם. אבא גבר אומר לבת שלו, סתמי את הפה שלך, תסדרי עם הבעל שלך. אמא האמיתית אומרת לבת שלה, אל תכניסי אותי בשטויות שלך עם בעלך, תשברו את הראש ביחד, תסתדרו. תשארי פה היום, אל תלכי הביתה. אמא, את קוברת את הבת שלך? את קוברת את הבית של הבת שלך? את עשית הבת שלך גרושה ואת תהרסי להם את החיים. תביני את זה. את תשלמי על זה. לא בגלל שאת אמא שלה, תבואי לשמיים. אבל אני אמא שלה. טוב, כנסי למחלקה 8, איפה האמאות? מה זה בלבולי מוח האלה? תגידו, מה הקשקושים האלה? אני אמא שלו, אני אבא שלו, אני סבתא שלו. זה תירוצים בתורה? אסור! אתם לא מתערבים. הורים לא מתערבים בחיים של בני זוג. שאלו את הבנים שלי. שאלו אותם. אם פעם אחת אני התערבתי להם בבית. פעם אחת, מילה. שאלו אותם. בחיים מילה. גם שבת אני לא מזמין אותם. תבוא. לא חגים, לא שבת. תבוא, אל תבוא. אם תבוא טוב, אם לא תבוא, עוד יותר טוב. שקט, לך הביתה, עזוב אותי. אני צריך להתווכח איתם לבוא. יש כאלה? תקשיבי טוב. אם את לא באה עם הבן שלי שבת, אין לך מה לראות את הפרצוף שלי. מה זה הקשקושים האלה? הם רוצים לבוא, יבואו. לא רוצים לבוא, לא יבואו. מתאים להם לבוא, יבואו. למה? למה? למה הבת צריכה להרגיש מאוימת בגלל זה היא רבה עם הבעל שלה? אם את דיברה איתה לפני זה בטלפון, תדעי לך, אם את לא באה לפה, אין לך מה לבוא לפה יותר. הרבה, מי עשה את זה? אתה, את, אנחנו הורסים בתים. רבותיי, מי רוצה לבוא לשמיים ויגידו, הקדוש ברוך הוא, תשמע, אתה הרסת הבית בישראל. אתה מחקת את השם שלי. למה? תדעו לקבל את הלא. הילד אמר, אני לא באה שבת, אל תבוא. אם אתה יכול, גם אל תבוא שבת הבאה. אני מאוד אשמח. ואם אתה יכול לבוא רק בשמיטה, בכלל זה יהיה מעולה. מה אכפת לי? תגידו, מה אכפת לי? בא, לא בא, מתאים לו לבוא, יבוא, לא מתאים לו, לא יבוא. מה אכפת לי? מה אני צריך להיכנס לשטויות האלה? תגידו לי אתם, זה נראה לכם הגיוני? תרגישו אתם כמה זה מציק לכם. מנדסה נלך לך וירח לתת. זה שעושים לך? מה שמצחיק אותי הכי בעולם זה גם האמא עצמה הרי זוכרת איך זה להיות קלה. גם את התחתנת. איך הרגשת שחמותך עשתה לך ככה? אז למה את עושה את זה לבת שלך, לבן שלך? למה את עושה את זה לקלה שלך? למה? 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 אני זה משהו אחר. אני מת על התשובה הזאת. מה זה אני זה משהו אחר? אני עשויה מסויה. בלבולי מוח האלה. אם את לא רוצה שיעשו לך, אל תעשי לאחרים. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. אתה לא אוהב שעושים לך, מה אתה עושה את זה מישהו אחר? נקודה. הורים צריכים לדעת, גם אתם מתוחמים, גם אתם לכם יש גבולות, אתם צריכים לדעת איפה לעצור, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים בגלל שאתם הורים. לא, שום פנים ואופן לא. הילד אמר לא? לא. הקלה אמרה לא לחמה? לא. יש כאלה זה לא חמה, זה רותחת. אז מה נעשה לה? חמתו בערה בו. למה? בשביל מה זה? מה ילדת? מה הוצאת? מה יצא מזה? חורבן העולם. קלקלת בית בישראל, ועוד איזה בית של הבן שלך, של הבת שלך. למה? תדעו לקבל את הלא. אבל בנינו על זה. בנינו על זה שבאים לנו לחג. מה אתם סולל בונה? בנינו על זה, לא בנינו. מי זה מעניין הבניין שלכם? הבניין שלכם זה החורבן של הבית של הבן שלכם. תבינו, של הבת שלכם. תבינו, לא! מה, איך נהיה בסוכות בלעדיהם? יפלו השמיים. יפלו השמיים, הסוכה פסולה, הם לא באו. אז האושפיזין בטוח לא מגיעים. די כבר, די עם האובססיה המטורפת הזאת, די. גם תהיה אתה ואשתך לבד בסוכה, ובזכות, בשביל שוויתרתם ושתקתם ולא עשיתם ריב בין הבן שלכם לבת שלכם, או בין הקלה תדעו לכם, דווקא אז יבואו אליכם האושפיזין ואז יחול עליהם בכם ברכת השם.
ליל הסדר, אני לא יכולה להכיל את זה שהם לא יהיו פה בליל הסדר. אני אוהבת את כולם, די, פה. תגיד לי, מה את חושבת, שאת לבד בעולם? ואימא של החתן לא רוצה אותו אצלה? מה אכפת לי ממנה? ומה אכפת לה ממך? אני אקרא אותה, אז היא תקרא אותך. בקיצור, בואו נביא סכינים, ויד לאחר הקירי חרבו דרבו. איפה אנחנו חיים? מה זה בלבולי מוח האלה? מה אנחנו, שבט זולו? מה נהיה פה? מה נהיה פה? אני לא מבין. הבנה. אמרו לא, לא. רצונו של אדם זהו כבודו. הוא אמר לך לא, זה הרצון שלו. מכריחים בן אדם לאכול. שקטע בא לבקר, תאכל. עכשיו יש קטע כזה שבן אדם מתבייש. אתה קודם שהוא לא מתבייש. תאכל, נו. מה אני אגיד לך שזה מגעיל? לא נעים. תאכל. אתה יודע מה כותב הרמה? מי שמכריחים אותו לאכול ואוכל, אסור לו לברך. הוא לא נהנה מהאוכל. מה אתה משגע אותו? אמרת פעמיים, די. כשזה נהיה חפירה, הוא אומר, בחיים שלי לא דורך אצל החמור הזה. תאכל. מה אני אבא, מה אני ילד? אומר, תביא כפית, תעשה לי טו. כאילו, איפה הלכת? אמר לך, לא, עזוב אותו. די! אני אומר לכם, לפעמים זה מתסכל, אנשים אין להם טקט, לא יודעים לעצור. די, אמר לך, לא, עזוב. אבל תאכל. אתה לא אכלת, תאכל. אכלת לי את המוח, אכלת. די, עזוב, לא רוצה לאכול, די. לא בא לו לאכול, עזוב את הבן אדם. הוא לא בא לו לאכול. טעמו ונימוקו עמו, יש לו סוכר, יש לו מלח, יש לו אבקת כביסה בתוך הדם, אני יודע מה יש לו. עזוב אותו, הוא לא רוצה לאכול. מה אתה רוצה ממנו? עזוב את הבן אדם. לא עוזבים, יש כאלה קודחים, זה גלגול של מקדחת וידיה, רוטטת, אתה אוכל? אתה לא אוכל, לא אכלת, אכלת? תאכל, למה אתה לא אוכל? נביא לך משהו אחר? אבל תעזוב, תכין רסק, די, אכלת לי את המוח, לך, די, עזוב, רד, עזוב, בן אדם אמר לו, לא, נגמר, קיבלתי אותו, הראיתי לו את אכפתיות, הראיתי לו שזה, די, גבול הטעם הטוב נגמר, עצור פה. אבל אתה, אנחנו לא מבינים מה זה הלא. הלא זה אחד הדברים הטובים שיש בעולם. גם כשאומרים לך לא זה לטובתך, תבין. לא, די, סע הלאה. את שלי קיימתי, ממשיכים הלאה. בזמן שהתורה מלמד אותנו פרשת חוקת, אתה תלמד גם זה מה זה לא. אני אתן לך חוק, ואתה תעשה אותו בלי לשאול שאלות. אמרתי לכם, אני יכול לספר את הסיפור הזה 700 פעם, אני כל פעם שאני נזכר בו, אני מתפעל בו מחדש. כל פעם מתפעל ממנו מחדש. על אותו ילד, הרי איך הרחוב שלנו בנוי היום? צערנו, אני אומר לכם, בא לי לבכות. איך הרחוב בנוי? נשרף לי הנשמה, מה איך הרחוב בנוי? ילדים, תסלחו לי על הביטוי, ריקים מתוכן. אין להם כלום בחיים שלהם. כלום. אתם יודעים מה זה כלום? ריקנות זה מילה קטנה עליהם. אין להם כלום. ממש, שטויות ואבלים מבוקר ועד ליל. אין כלום בחיים, שום חלל. פנימי, לא ממלא אותם, כלום. ריקים מתוכן. איך גדל ילד כזה? הוא רוצה לקבל הכל, הוא חושב שכשהוא יקבל הכל הוא יהיה מאושר, והוא לא מבין שזה בדיוק ההפך. בגלל שאתה מקבל הכל, אתה אומלל. בגלל שאתה מקבל הכל, אתה אומלל. בגלל שאין לך גבולות. אתם לא מבינים כמה אנשים נמצאים אצל פסיכולוגים ואצל פסיכיאטרים ובמחלות נפש בגלל שהם לא קיבלו בחיים שלהם לא. לא קיבלו גבולות. הם מסכנים. לא. תדעי לך, גברת שבעלך אומר לך לא, הוא אוהב אותך. תלמדי גבולות. לא, לשם את לא הולכת. למה? לא. עכשיו שלא כל גבר עכשיו, זה גם שמעצבן אותי בשיעורים. הרב אמר, תקבלי את הלא, לא. עכשיו, אתה מבין את המטומטם הזה? הרב אמר להגיד לך לא. די, נו, אני מדבר באמת על גבולות אמיתיים, שאתה יודע שזה באמת דבר ערכי, ובדקת את זה עם הרב, ובאמת הבנת שזה צריך להגיד פה לא. וכשהלא, לא, זה לא רבתי. כן. אבל לא להגיע לשטויות כאלה. האישה, הבעל אמר שאני צריכה להגיד לך לא. לא. זה באמת מה ששמעת בשיעור? לפעמים אני אומר, א', הוא הבין ד', אני לא מצליח להבין. אנשים גם בהלכות לפעמים אומרים, אתה אמרת. אני אמרתי דבר כזה, בחיים לא. איך אני אמרתי דבר כזה? ככה הבנתי. עזק וברוך להבנה שלך. פעם בא, תקשיב בשיעור ואת תשחק בטלפון באמצע השיעור ותבין חצאי משפטים ותערבב אותם ותעשה לי מזה מיקס. תקשיב עד הסוף. מהתחלה, עד הסוף, ואם לא הבנת, תשאל. ולא לעשות מסקנות מהמוח שלך. אומללות. אומללות. אז אני סיפרתי לכם פעם סיפור שהיה איזה סמינר של ערכים. אז אתם יודעים, אנשים באים לשם החילונים, ויש שם מרצים, מטובי המרצים, מרצים בפסיכולוגיה, מרצים במדעים,
הכל, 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 הם מרכזים בצורה, בצורה, אם זה אנשים אקדמיים, קדמיים, קדי קמח, קדי סוכר, כל מיני קדים מגיעים. אתם יודעים, אז עושים אקדמיים, שם כולם באים עם קדים של מים, משפריצים מים, אז צריך להביא להם גם אנשים ברמה הזאת שמדברים בגובה העיניים שלהם. הם ישמעו דרשה כמו שלי, יגידו, זה מאיפה הביאו אותו, צ'ח צ'ח הזה, תביא לנו איזה אחד שידבר איתנו עם מילים כאלה גבוהות, פרפסיכולוגיה, פרפסיכולוגיה, מגמולוגיה, מונגוליה, בלבולי מוח. אתם יודעים, אוהבים את המילים הגדולות, שיש מלא שגומרים את המילים, גם שואל אותו מה הפירוש של המילה. עזוב, עזוב, אתה לא תבין. הוא בעצמו לא מבין, לא משנה, זה נשמע מילה, הוא צריך להגיד מילה כבדה, אבל הוא אומר, בסדר. בגדי המלך החדשים, גם הוא לא רואה מה, בסדר. אז היה שם, היה שם סמינר ערכים. ומגיע אישה, מגיע אישה עם בעלה. אז היא רצתה להגיע לסמינר. אבל בעלה לא רצה והוא בא בכוח. אז הוא אמר לה, תדעי לך, אני מגיע, אני לא נכנס ל... אין מצב שאני נכנס. אני בבית מלון, אוכל, שותה, יושב. וכך היה, הוא לא נכנס. כמה רבנים נכנסו לה בחדר, דיברו איתו, אמרו לו, תעופו מפה, תשגו לי את המוח. טוב. הוא לא נכנס. במוצאי שבת, בדרך כלל אחרי הסמינר, רביעי, חמישי, שישי, או חמישי, שישי, שבת, אז במוצאי שבת יש סימפוזיון שכל אחד מספר, כאילו... מה קרה לו, אם הוא חזר בתשובה, איך הוא חזר בתשובה, איך הוא קיבל את הדברים. אז יש איזה סיפור, וואו, תמיד. אז שואלים הרבנים, מי, מי יש לו פה איזה סיפור לספר, הוא חזר בתשובה? אז הבעל הזה משביע. בעל. זה, זה עבודה זרה שקוראים לה בעל. זה בית הבעל זה. אתה רוצה לספר, חזרת בתשובה? אתה לא נכנסת לשיעור אחד, מדמת להסתלבט? אומר להם, אני רציני לגמרי. אפשר לעלות? תעלה. בוא נראה מה יצא מזה, אולי משוגע הזה רוצה לעשות ליצנות, לעשות צחוק. הרבנים רעדו, כאילו, איך הוא חזר בתשובה? מה, חדר? מה, הוא ראה טלוויזיה בשבת והתחזק? כאילו, מה, מה קרה שם? איך תדע איזה תוכנית היה בטלוויזיה? אולי יביאו שלום לבוא שבת? אולי, מי יודע? הוא עולה למעלה, אומר להם, אתם יודעים, רבותיי, יש פה רב אחד שיחזיר אותי בתשובה. כל הרבנים מסתכלים אחד לשני, אתה החזרת אותו? לא. אתה החזרת אותו? לא, לא. מי יחזיר אותו? אומר להם, יש רב אחד פה. אנחנו לא עזרנו אותו. מה, אתם יודעים מי זה? הוא הצביע על הילד. היה שם ילד בן 3 של אחד הרבנים, אומר, הילד הזה החזיר אותי בתשובה. כולם פותחים את העיניים, אומרים, בוא נזה, חמד לו לצון כנראה. אתם פותחים את העיניים, אומר, נכון? אני אסביר לכם. אני כל החיים שלי גדלתי על כן, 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 כן. כל מה שאני רוצה אני מקבל. הילדים שלי אותו דבר. היום זה הרחוב. תן לו מה שהוא רוצה, תן לו, הוא רוצה, תקני לו, תקנה לו, תביא לו, הוא רוצה אייפון, תן לו אייפון, אבל אין לי כסף, תקח הלוואה. הכל משוגע, משוגע, משוגע. רבותיי, דברים האלה לא היו פעם. פעם הייתי מקבל למאבא שלי לירה, אומר לי כך, הוריד לי פצצה לתוך, לך, לך. לירה, אין לנו מה לאכול, רוצה לירה. ואין, קונים עוד הרבה עגבניות. לירה, לא היה מה לאכול, בבלת המוח, מישהו, אבא, אני רוצה קולה, קולה. בוא, אני אתן לך קוקה. אחד לתוך המוח. מי? אתם לא מבינים באיזה עוני חיינו, אתם לא מבינים, והיה לנו הכל. היינו, אני רוצה להגיד לך, המשחקים שהיה לי פעם, היום מאמין שמישהו עם הילדים נהנה ככה היום, בחיים לא. היינו לוקחים כוסות, כוס חד פעמי, היה כוס חד פעמי שאני הייתי ילד, קדחת, איזה כוס חד פעמי. היינו לוקחים פחיר, כאילו, את הצנצנת של השימורים, אז אתם חושבים, היה את המפתח הזה למעלה, עושים ככה, פתחן, שימורים, היינו פותחים, קושרים חוט מאחד לשני, והיינו שמים באוזן ומדברים טלפון. הלו, לא משמע אותו, יא! מתלהבים משטויות, אבל עד השמיים. היום תביא להם את הדברים הכי גדולים? חטא. הוא לא מתלהב מכלום כאילו. נהננו מכל... היינו יושבים בסלון משחקים, אני אומר לכם, מכירים את את ה... אני לא יודע עד היום אם זה נמצא. יש, יש את זה בטונות, העגולות. היינו משחקים, זה היה רסק הגבלות, היינו משחקים בסלון ככה. אני מגלגל אליו, הוא מגלגל אליי. משחקים... שתגיד היום, בוא נזיד מפגר. היינו נהנים עד לשמיים. אם זה גוגויים, ואם זה פורפרות, ואם זה שטחים. רבותיי, חיינו. אני לא רואה את החיים היום. לא רואה את החיים היום. אומר להם, הרב, תקשיבו טוב. הילד הזה לימד אותי משהו גדול שלא למדתי אותו בחיים שלי. אומר, מה? אני ניגשתי אליו, היה ליל שבת, ראיתי אותו, היה לי, אתם יודעים, כמו סבא טוב, היה לי פה בכיס שוקולדים. הוצאתי שוקולד טובלרון, ככה. והגשתי לו, אמרתי לו, עכשיו אני לא יודע מה זה כשר, לא כשר, בשבילי הכל כשר. נתתי לו, אצלו ילד כך. נתתי לו את זה, הוא לקח. הייתי בטוח שאני נותן לו את זה, הוא ישר פותח ו... בעודו בכפו יבלענו. יאללה, עושה... לבלע משפחת הבלעי, יאללה.
אני רואה אותו עוצר, מסתכל עליי, מסתכל על השוקולד, מסתכל על אבא שלו. הוא אומר, אבא, אנחנו אוכלים את זה? לא הבנתי מה זה אבא, אנחנו אוכלים את זה. מה, הם אוכלים אבנים? מה זה, אנחנו בטח אוכלים את זה, אז מה עושים, מסתכלים על זה? לא הבנתי, הסתכלתי לראות מה ההמשך. אומר, אבא לקח, אמר, תן לי רגע. לא הבנתי איך הילד מסכים לוותר לאבא שלו, לתת לו את זה בכלל. זה שלל, ארדוף השיג, החלק שלל, תמנעי מו נפשי, אריק חרמית הוא שמו ידי. אומר, לקח את השוקולד, אבא הסתכל, בחן, אומר לו, נותן את זה ליד וחזרה ביד, לא נותן לי. אומר לו, תן לדוד, תגיד לו תודה רבה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. זה לא השגחה בשבילנו. אומר, הילד בא, אומר לי, תודה רבה דוד, אנחנו לא אוכלים את זה. אומר, כמעט התעלפתי. מה? ילד קטן, שוקולד דובלרון ביד שלו, שלל ביד, זה כמו אריה, תפס גדי בפה, ואתה אומר לו, תביא, תביא את הגדי, תביא. אני כבר בא אליך, אני אביא לך, אני אביא לך שתיים שאתה לא תכיר בחיים שלך יותר. אומר, נתתי את זה לילד, הוא נתן לי את זה ביד, ואני כמעט התעלפתי. ילד מבדר על שוקולד? אומר, אם זה היה הבן שלי, מישהו נתן לו דבר כזה, הוא שוכב על הרצפה, ודופק את הרגליים, וצורח, וכל השכונה קמה. הוא רוצה, אז חייבים לתת לו. הילד שולט על ההורים, הוא לא יודע לקבל לו. מספרתי לכם, תמיד שמספר את זה, ביחד עם זה, מספר לכם את אותו סיפור שהגעתי עם הבן שלי, שמואל בזמנו, את השכונת מרום נווה, אותה שכונה שכתוב שם בכניסה, מבני ברק, יש כניסה מבני ברק, סמר רמת גן. אין כניסה לחרדים ולכלבים. תודה. תודה, תודה. בסדר. אנחנו רגילים לזה. אז הגעתי לשם, למרום נווה, הייתי צריך לקנות אופניים, ונכנסתי לחנות אופניים במרום נווה, ויושב, נמצא שם איזה אחד מוכר עם קרחת, והוא חביבי, עם איזה משקפיים על קצה האף, נראה בן 60 כזה. שלום, שלום, מה שלומך? אתה יכול להראות לי אופניים, בסדר, אופניים ספורט. הוא מראה לי, אני רואה מחירים, צריך להביא את הכתובה של אמא. זה מרום נווה, זה שם. אמרתי לו, כן, אני שומע, הוא מראה לי את זה, מראה לי את זה. בינתיים, אתם יודעים, הבן שלי שמואל, השם ישמור אותו, הולך. לקח אופניים על שלוש גלגלים, והוא מסובב ונוסע. הוא היה מבסוט, וזהו. פחות אם אבא לא יקנה את זה, של הילד זה שלו, הוא קנה את זה בהגבהה. אני אומר לו, טוב, תודה רבה. ממש מודה לך עם זה. אמר לי, מה תודה רבה? ומה עם האופניים של הילד? של הילד? אמרתי לו, זה שלך, מה של הילד? ואיך זה נהיה של הילד? אמר לי, לא, הוא יושב על זה. אמרתי לו, כן, אני יכול גם לשבת וזה יהיה שלי? איזה יופי, יושבים וזה נהיה שלך. נראה לי, אני אשב לך על כל האופניים. רעיון יפה. אומר לי, לא, אני מתכוון שהוא נוסע על זה, וכאילו, הוא רוצה. כאילו, אני רוצה בית, למה אבא שלי הביא לי? הוא רוצה, הוא רוצה. שמעו, זה חוצפן, הוא אומר לי, נראה אותך מקים אותו מהאופניים. חשבתי שהוא מפגר. אמרתי לו, מה? מה זה מקים אותו מהאופניים? אמרתי לו, שמעו, קום, קום. קום, אנחנו הולכים. הוא ירד מהאופניים, נתן לי יד. ואני יוצא בטבעיות, כאילו, לא הבנתי כאילו שזה, עשיתי פה איזה עכשיו נץ של קריאת ים סוף. בשבילו זה היה נס לקריאת ים סוף. הוא שלי ככה מאחורה. תראו, מה קרה? שמע, אני מוריד בפניך את הכובע. אמרתי, לא צריך, אני לא ספר. מה אתה... תוריד את הכובע. זה ספר אותך, צריך קרחת. איזה מספר אתה עושה. מה אתה מוריד את הכובע? אמרתי, שמע, איך הורדת אותו? תראו, בלי מנוף. אמרתי לו פשוט לרדת. איך הוא שמע בכולך? הוא יגיד, אתה רציני? אני לא מבין, מה לך? אתם לוקחים טריפים בבית? כאילו, מה אתם שותים? אמרתי לו, מה? לא הבנתי מה אתה רוצה. אמרתי לו, זה הבן שלי? אני אומר לו, לא. אומר לי, אם זה היה הבן שלי, הוא היה מחבק את האופניים עם הרגליים, היית מרים אותו, אתה מרים את האופניים איתו, והוא בוכה, והוא שוכב, והוא ישבור את החנות, עד שאתה לא קונה לו, הוא לא עוזב. איך עשית את זה? אמרתי לו, אברה קדברה, עזוב את האופניים. ילד לא יודע מה זה לא. ילד צריך לדעת, לא. אני רוצה ביסלי. לא. הייתי פעם מישהו אומר לבן שלו, אני רוצה ביסלי, אומר לו, אתה יודע לקרוא שפתיים? אומר לו, כן. לא. לא! מה קרה? יחרב העולם, הכל צריך להגיד לך כן. לא! אני אבא שלך, ואני אגיד לך גם לא. וכשאני רוצה, אני אגיד לך כן. וכשאני אגיד לך כן, אתה תדע להעריך את הכן, כי אמרתי לך פעם לא. לדעת רבותיי, לסתום את הפה, זה הכי בריא בעולם. שתוק, לא, זה לא. הוא יכול, הוא ייתן. הוא לא יכול, הוא לא ייתן. וגם אם היא היכולת שלו באה מפה, הוא לא מסוגל מפה. עזוב אותו. סעלה.
סלה, אל תשנא אותו בגלל זה, אל תרחיק אותו, הכל בסדר, הלאה, הבא בתור, הכל בסדר. רבותיי, משה רבנו, בפרשה הזאת, בזה אני מסיים, בפרשה הזאת, רבותיי, משה רבנו, החטא של משה רבנו שבגללו נכנס לארץ ישראל, הוא עיקה בסלע, במקום לדבר אל הסלע. מה החטא הגדול פה? עשו עיקה בסלע, ביג דיל. דיבר לסלע, עיקה בסלע, יען לא האמנתם בי להקדישני. אה, קרה? הסלע הוציא מים, היה נס גדול. אמין הסלע, הסלע הוציא לכם מים, יצא מים. איפה הבעיה? מה, עשו עיקה בסלע, בשביל זה צריך לעשות כזה דבר, לא נכנס. משה רבנו, אותו ציר נאמן, אותו בכל ביתי נאמן, הוא כזה עונש גדול, הוא עשה את כל העבודה הכי קשה להכניס את עם ישראל, להוציא אותם ממצרים, הוא עבר איתם תלאות, הוא לא ייכנס לארץ, אז מי ייכנס? אם הוא לא ראוי, אז מי ראוי? אבותיי, הסוד שתמון בעניין זה אומר רשי על המקום. אבותיי, דעו לכם, עם ישראל התרגל להנהגה של מקל. הם לדברו שכל דבר צריך מקל. מקל. כל הזמן משה משתמש עם המטה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, משה, תקשיב טוב. העם הזה התרגלו שבשביל כל דבר ללמוד צריך לקבל מכות. תתחילו לחשוב מפה. גם שאומרים לכם לא, זה לא. כן, זה כן. תבינו מפה, לא דרך המכה. החכם מבין מהאוזניים. הטיפש צריך לשבור לו את הרגליים. הגמרא אומר, די לחכים ברמיזה וטיפשה בחור מיזה. חכם צריך מספיק לו רמז, והטיפש חור מיזה צריך לתת לו אגרוף בתוך הפנים שלו. להבין. מדברים איתך. אוי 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 רבותיי. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תקשיב, כביכול. העם הזה רוצה, רואים כל הזמן את הקטע של המקל, מקל, מקל. כן. תראה להם שאפילו סלע שמדברים אליו הוא מבין. גם סלע מבין. אז הם יראו שבואו, אפילו סלע מבין, כל וחומר אנחנו צריכים להבין. אבל ברגע שמשה המשיך ליעקות, אז כביכול הוא גרם פה, רבותיי, כביכול תקלה לכלל ישראל להמשיך להבין את ההבנה המוטעית הזאת. כל דבר צריך מקל. תלמדו להבין לא בלי מקל. תלמדו שהשם אומר משהו, זה צריך לעשות אותו, כי כך ציווה השם. זאת חוקת התורה. מבין, לא מבין. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי לרשות לערך הרעה. אני לא עושה כי אני מבין. אני חייב לסיים לכם באותו עניין שאמר הגאון מבילנה. הגאון מבילנה מביא את הסיפור של הגמרא במסכת עבודה זרה, שם מסופר על דמה בן נתינה, גוי אחד באשקלון, קראו לו דמה בן נתינה, כולם מכירים את הסיפור, שבאו חכמי ישראל לקנות ממנו אבן לחושן, באו לקנות ממנו את האבן לחושן, והוא רוצה למכור, הגיעו אותו למחיר, עלה הביתה, חוזר אומר, אני לא מוכר לכם, אמרו לו למה? אמר להם, המפתח של הטבע, שהאבן בתוכה, מתחת לרגליים של אבא שלי. הטבע מתחת לרגליים של אבא שלי, או שהמפתח מתחת לכרית של אבא שלי, ואני לא מוכן להריר את אבא שלי בשביל כל און שבעולם. וואו, איזה גוי. חכמי ישראל חשבו שהוא רוצה יותר כסף, העלו במחיר, העלו במחיר, העלו במחיר, הוא לא מחיר, רואים, אין לי לדבר, הלכו. הלכו. מה עשה הקדוש ברוך הוא אומרת הגמרא? מה שילם לו הקדוש ברוך הוא מתנה לאותו גוי? נתן לו פרה אדומה בעדרו. לימים נולדה לו פרה אדומה, באו חכמי ישראל, אתם יודעים, פרה אדומה זה משהו נדיר. סך הכל עד היום היו 9 פרות אדומות בכל הדורות. אין. העשירית תהיה בזמן המשיח, שנאמר ועוד בה עשירייה והייתה לבעיה. יופי. רבותיי, באים חכמי ישראל עוד פעם לדמה בן נתינה, דמה אשלונק. שוב בדק. יש לך פרה אדומה? וואלה יש. כמה אתה רוצה? אמר להם, איני רוצה אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. קודם כל כבר תראו מה זה גוי. הפסדתי בשביל כבוד אבא. הוא אומר, הפסדתי, הפה שלך הכשיל אותך, הפסדתי. רבותיי, שואל הגאון מבילנה, אני לא מבין. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לשלם לדמה בן נתינה מתנה, מה הבעיה שייתן לו למצוא זהב, שייתן לו עסקות בלוטו, מה צריך להביא לו פרה אדומה? מה צריך לסבך את זה? למה? עונה הגאון מבילנה, כי בשמיים היה קטרוג גדול על עם ישראל, שאמרו בשמיים, ריבונו של עולם, תראה, גוי איך מקיים את מצוות כיבוד אב ואם. איפה הבנים שלך? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם מרים לי, גוי איך מקיים כיבוד אב ואם. אני אראה לכם מה הבנים שלי מקיימים. גוי, כמה הסכים להשקיע במצוות כיבוד אב ואם? סכום שהציעו לו. באו עכשיו בני ישראל לקנות ממנו פרה אדומה שאין בה שכל, אין בה היגיון, אין בה טעם. מתארת מהם תמה תיאורים, תראו כמה בנים שלי מוכנים לשלם על מצווה שאין בה שכל. גוי, איפה שהוא מבין בשכל, אולי הוא יסכים להשקיע. איפה שהוא לא מבין, הוא לא ישקיע. תראו את הבנים שלי, גם איפה שלא מבינים, הם עושים. זה יהודי. יהודי לא עושה חשבונות. זה בן של מלך. אתה אמרת, אני עושה. מבין, לא מבין, סוגר את העיניים. אמרת, אני עושה. אני רוצה שכל אחד מאיתנו יבין, רבותיי.
שאנחנו נמצאים במצב לא פשוט. עם ישראל צריך חיזוק. וכל אחד מאיתנו חייב לחזק. כל אחד צריך לדעת מה המעלה של זיכוי הרבים. וכל אחד שיושב פה, רבותיי, אמרתי לכם, יש לך כבר וואטסאפ. שלח, נע ביד נשלח, קבוצות, קבוצות, סרטונים, תעלה, תוסיף אנשים, תחיה את העניין, הלו, יום חמישי פה צריך להיות מצב שאין מקום לשבת בחוץ. כל אחד צריך להגיע לשמוע, להתחזק. אתם לא מבינים כמה אנשים קבועים שהיו פה נעלמו מהסריה, אינם. פעם אחת מספיק שאתה לא בא, פעם אחת מספיק שאתה לא בא, אתה נעלם. רבותיי, וזה חורבן. הקדוש ברוך הוא שואל עליך, איפה אתה? מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה? אני רוצה לספר לכם סיפור, מה קרה לי אתמול בלילה, ואני לא חושב שזה סתם, אני חושב שאני צריך לספר לכם את זה כדי שתבינו מה זה זיכוי הרבים. שתבינו. רבותיי, אני בחיים שלי, מספר לכם, הנה, לפני ארון קודש, בחיים שלי לא חלמתי חלום מוחשי, כאילו הרגשתי אותו, אני אומר לכם, ראיתי אותו במציאות, והרגשתי אותו. קמתי, עשיתי ככה. תבינו. אני יושן, 5 בבוקר. התעוררתי עם החלום הזה. ככה, קפצתי. אני חולם שאני עולה מדרגות, עולה מדרגות, עולה, עולה, עולה בירושלים, ופתאום אני רואה את מרן הרב עובדיה יושב. מתי אני רואה אותו לידי? שלום הרב, אני משק לו את היד. שלום עליכם. אומר לו, הרב מכיר אותי? הרב מכיר אותי? אומר לי, מי כבודו? אמרתי לו, אני רפאל זר. אתה מזכה הרבים, רפאל זר? אומר לי ככה, אשריך! רבותיי, הרב קם, שמו מה הוא עשה. מצווה להידבק בך. תשמעו מה עשה לי, אתם לא מאמינים. הוא תפס לי את הראש, אני זוכר, פה אני מרגיש את זה עד עכשיו. הוא נשק אותי פה 30-40 פעם. ואני אומר, מתי הוא עוזב, השם? מה זה? לא עוזב, אתם לא מאמינים, מה אני מספר לכם? קמתי, עשיתי ככה, הרגשתי פה. אשריך, אתה לא מבין מה אתה עושה. אשריך, אתה לא מבין מה אתה עושה. דיברתי איתו אחרי זה עוד חצי שעה, אני יושב איתו, מדבר איתו, אני לא זוכר מה זה היה, ובסוף אני אומר לו, הרב, אני צריך שהרב עכשיו יכתוב איזה מכתב, המלצה על הישיבה שלנו, על הפעילות שלנו. בטח. הוא כותב לי למעלה, ישיבת אור דוד. אמרתי לו, הרב, אני לא אור דוד. אור דוד זה אחי הרב דניאל. אז איך קוראים לכם? אני אומר לו, קרבנו לעבודתך. קרבנו, איזה שם, שתבח שם. קרבנו לעבודתך. זה שם. זה ככה עם ישראל לקרב. אתם לא מבינים, אתם לא מבינים מה קרה לי בבוקר. אני עד עכשיו עם התחושה הזאת, כאילו זה קרה לי עכשיו. אתם לא מבינים מה אני מדבר איתך, רבותיי, אני לא חלמתי על הרב עובדיה ככה בחיים שלי. זה פשוט לא יאמן, הוא דיבר איתי. הוא נשק אותי, אני הרגשתי את הנשיקות פה. אתם לא מבינים, הוא לא הפסיק, אני אומר לכם, אחד מהתלמידים בישיבה, אני חולם אותו בחלום שהוא נמצא, הוא משקל מעצת ככה, הוא שואל אותי, מה הוא נשק אותך כל כך הרבה? מה הוא נשק כל כך הרבה? אתם לא מבינים, ואני מבין מה זה. הרב עובדיה אוהב זיכוי רבים ברמות שאין כמוהם. שתבינו, אחים יקרים, זה העבודה שלנו. אתמול בלילה היינו באור עקיבא, אתם לא מבינים, אנשים באים, שומעים, מתחזקים. העבודה שלנו, רבותיי, זה להרים את עם ישראל מהאפר, להרים אותם למעלה. וכל אחד יש פה חלק בדבר הזה. עצם העובדה שאתה בא, יש לך חלק בזה, שאתה מביא אחר הזה בכלל, שאתה עושה קבוצות ואתה מתקשר לאחרים, אין לך מושג מה הזכות הזאת. כל אחד מאיתנו יתחזק בדברים האלה ויבין שאנחנו יכולים ככה, רבותיי, לזכות את ישראל ולזכות לגאולה השלמה שתבוא בקרוב בימינו.